התופעות הקשורות במטענים חשמליים מוכרות לאדם מזה אלפי שנים. אבל מהו בעצם מטען חשמלי? מאחר שאיננו יכולים לראות מטען חשמלי או לחוש בו באחד מחושינו, רבים מתקשים במענה על שאלה זו. יש הסבורים שהתשובה תמונה בחלקיקים זעירים, כמו אלקטרונים או פרוטונים, אבל גם לחלקיקים אלו שאי אפשר לראותם מייחסים מטען חשמלי. מטען חשמלי כמו אורך, זמן ומסה הוא גודל יסודי, שאי אפשר להגדירו בעזרת גדלים אחרים בסיסיים יותר. מה אם כן אפשר לעשות? לעשות. הפעולה שאני עומד לבצע כרגע נקראת פעולת טעינה חשמלית. אני משפשף את פיסת הפרספקס הזו בפרווה, ועוד מעט ננסה לעמוד על טיבה של הטעינה החשמלית. נניח את פיסת הפרספקס על מכשיר המדידה הנקרא אלקטרוסקופ. מה ניתן לראות? מחוג האלקטרוסקופ סטה. זהו הזמן להגדיר מטען חשמלי. מטען חשמלי הוא מה שמודד את סטיית המחוג במכשיר זה הנקרא אלקטרוסקופ. אלקטרו, חשמל, סקופ, לראות, מראה המטען, האלקטרוסקופ. זהו בעצם מד המטען החשמלי. Yeah.